נכין עוגה, בוא נכין עוגה, בוא נכין עוגה ובוא נכין עוגה. וואי, השולחן ריק, יונתן, מה עושים? טולי. אין לי מצרכים להכנת עוגה, אין מי שילמד אותנו להכין עוגה. איך נכין עוגה? יש לי רעיון. יש לך רעיון? השתמתי בתמיד הקסם. צמיד הקסם שלי, נכון, איזה חכם. טולי לעצום עיניים, יונתן לעצום עיניים, מיטלי לעצום עיניים, ולבקש משאלה. הלוואי, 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 שאין לי פה עכשיו מצרכים להכנת עוגה, הלוואי. וואי, איזה יופי. שלום, איזה יופי, תראה מפה. איזה יופי, את כבר נקייה. איזה נהדר. את עכשיו הולכת, מה זה? אין לי מצרכים משלי. זה של יונתן, זה של טולי, ומה איתי? מה אני עושה? תשתמשי בצמיד הקסם. יש, איזה מזל שהקוסם נתן לי צמיד הקסם. עוד פעם, תעצום עיניים. תעצמי עיניים. גם את תעצמי עיניים. הלוואי, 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 שהיו לי מצרכים להכנת עוגה משלי, הלוואי, הלוואי, הלוואי. וואי, מצרכים משלי. מיטליץ, מה זה הכלים האלה? זה כלים מאוד מיוחדים, תראי, זה כזה עושה נעים בראש. זה נעים. זה פטרפה, זה גם פטיש וגם מטרפה. ומה זה? משקפית. זה גם משקף וגם כפית. אבל אפשר להכין עם זה עוגה? להשתמש עם הכלים שלי, אני הבאתי את הכלים שלי ואנחנו נעבוד איתם. רגע, אבל חסר לי פה משהו. איפה המברוך? אני אמצא לה את המברוך. אין לי מברוך. טולי, את מחפשת לי את המברוך? איפה טולי נעלמה פתאום? אני לא יודעת. הנה! תודה! היא הביאה לי את המברוך. זה גם מערוך וגם מברג. מה את רוצה שאני אביא לך? תביאי לי בבקשה כפית של סוכר וכוס של קמח. כוס קמח. מביאה. קדימה. כפית סוכר, כוס קמח. הבאתי לך כוס סוכר וכפית קמח. אבל לא, מיטליץ, הפוך. הפוך! אוי ואבוי. איפה זה נעלם? מה עשית? אוי אוי אוי. לא הפוך, כזה. אז איזה הפוך? כזה? לא הפוך, כזה גם. גם כזה. זה הפוך. אני צריכה שתביא לי כפית של סוכר כפית סוכר וכוס קמח. כוס. להביא לך שוב, אני מבטיחה לא להתבלבל. כפית סוכר וכוס קמח. מיטליץ, בואי נתחיל. אנחנו מתחילים. בוא נכניס את העוגה לתנור. יש! חיכיתי לזה כל כך הרבה זמן! יואו, איזה כיף! ביי עוגה! זריז אחד. אוי! כמה זמן? עכשיו צריך לחכות שעה עד שהעוגה תהיה מוכנה. מה שעה? מי יש לו זמן? יש לנו יום הולדת עכשיו! אוי, נכון. אז מה תעשי? אני אשתמש בסמיד הקסם! תעצמי עיניים. הלוואי, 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 שהעוגה תהיה מוכנה עכשיו! יואו, איזה עוגה! יואו, איך אני מתרגשת! איזה יופי. יואו. תעזרי, מיטליץ. יואו, יונתן ממש התרגש, תודה רבה לך. אני סיימתי תפקידי פה. כן. שיהיה לכם במזל טוב. תודה. להתראות. ביי ביי, להתראות. אני חייבת ללכת ליונתן. הנה העוגה, סוף סוף היא הגיעה. איזה כיף ליונתן. איזה כיף לי עם המון חברים. זאת יום הולדת מהסרטים. כל השנה למסיבה הזאת אני מחכה. אז אל תשכחו להביא לי מתנה. נה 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 נה
מתרגשת, לגיל חדש נכנסת. יש לי מסיבה, זאת חגיגה גדולה, עם המון סבלנות משנה שעברה. אז את